סבתא הייתה מספרת לי על דוד שלי ראובן בכל הזדמנות. היינו בבית שפרצה המלחמה, אמא ואבא שלך היו בעבודה, ואחותך שהייתה בת חצי שנה הייתה איתנו. באמצע היום חזר ראובן מהעבודה, אמר המלחמה התחילה, והלך לארוז תיק. כשסיים לארוז, יצא מהבית במעלה המדרגות, ואז ירד חזרה, ניגש לאחותי בעגלה, נשק אותה ואמר לנו, תשמרו עליה, והלך. הלך ולא חזר, הלך למלחמה הזו, כי חבר ביקש ממנו להחליף איתו במילואים. הלך למלחמה הזו, שההזמנות לחתונה שלו כבר היו מודפסות, והחליפה נבחרה. דוד ראובן היה הבן הבכור, הוא נולד בתוניס ב-1936. ב-1950 הוא עלה ארצה לבדו במסגרת עליית הנוער, והוא בן 14 בלבד. הוריו ואחיו הצטרפו מאוחר יותר והשתתפו בירושלים. בתקופת התיכון למד ראובן לימודי ערב, כי במהלך היום עבד כדי לפרנס את משפחתו. באוגוסט 1954 התגייס לחטיבת גבעתי ולחם עם גדודו בכיבוש ניצבי רפיח. בשנת 1957 שוחרר משירות סדיר. ביום הראשון לקרבות, ב-5 ביוני 1967, נפל בקרב בצור בכר ליד ירושלים. לצערי לא זכיתי להכיר את דודי ראובן. מספרים שהיה גבוה כמוני, שהיה תמיד במצב רוח טוב, ושידע לספר בדיחות ולהצחיק. ראובן אהב ספורט ובעיקר כדורגל. בטח היינו רואים יחד משחקים של בית"ר. הוא היה אמור להיות היום בן 76, היו אמורים להיות ילדים, בני דודים שלי ונכדים. היינו צריכים לחגוג יחד את החגים, אבל ראובן היה חבר טוב וחייל טוב. חבר ביקש ממנו ללכת במקומו והוא הלך. לפני שהלך, ביקש מסבא וסבתא לשמור על אחותי, אבל עליו לא היה מי שישמור. הערב אני רוצה להקדיש לו את השיר "הרים ראשי" שכתב שי גבסי. מחפשת